התערוכה החדשה שלי בנושא של תנ"ך ודמויות והסיפורים תנכיסטיים, שם התערוכה תנ"ך אסטרטגיית ההישרדות. זו סדרה של עבודות שמן שציירתי במשך שנה וחצי, מסוף שנת 2018 ועד חודש יוני 2020. איך הגעתי לרעיון הזה? האמת, אני לא יודעת. זה היה רעיון ספונטני ופתאומי. לפני כן היו ספרים, קראתי הרבה על הסיפורים ועל הגיבורים בתנ"ך, ויום אחד הרגשתי שאני חייבת לצייר. לצייר את זה, ואני חייבת להוציא החוצה את מה שהצטבר בפנים, בתוכי, במשך הרבה שנים. והתערוכה הזאת היא התוצאה של עבודה על עצמי, על עבודה על ההבנה של, של סיפורים תנכיסטיים. ואתם יכולים לראות את זה. זה למשל יציאת מצרים. הסיפור הזה מוכר, ידוע לכולם, אני לא רוצה לספר על זה. קורבן אברהם והסיפור על אסתר, השם של התמונה פורי, אסתר, מגילת אסתר, רואים את זה. שיר השירים, שלמה המלך עם שולמית. דוד ושאול, דוד מנגן אר, זה שאול, מלך השאול, והבת שלו מיכל, שהיא הייתה האישה הראשונה של דוד המלך. עיקוד מרים, מרים אחותו של משה רבנו, עיר רקדנית ונביאה. זה ככה ציירתי אותה בסגנון שלי. והנה, בבקשה, מרים. קומפוזיציה אבסטרקטית, שמן על בד. יהודית עם ראש הלופרנס, יהודית בשמלה ירוקה, וזה הראש של הלופרנס.